שלום וברכה, אנחנו היום בעזרת השם בלימוד השיעור האחרון על המאמר חזון הצמחונות והשלום. אז ראינו פעם שעברה שהרב קוק הסביר הרבה מאוד איסורים שנוגעים לאיסורי האכילה, והרבה מאוד איסורים שהם גם לא איסור האכילה, איסור שעטנז, איסור בשר וחלב, בהקשר הזה של החדרת המודעות לכך שהחי, בעלי החיים, הם עומדים לעצמם, כן? יש להם צמר, זה בשבילם, יש להם חלב, זה בשביל היונקים שלהם, וזה לא נועד לאדם, ולכן התורה הגדירה לנו את הדבר הזה, את המודעות הזאת, למשל איסור שעטנז, שנדע שבסופו של דבר אי אפשר להשוות בין השימוש בחי לבין השימוש בצומח, כן? בשר וחלב, נגיד לנו הרצבת וגם ירשת, החלב נולד, נועד לעגל, והעגל לא נועד להתבשל בחלב אחרי שהרגת גם את העגל וגם לקחת את החלב. כן, איסור נבלה, מחדיר בנו שאנחנו צריכים להתנהג בחמלה עם בעלי החיים וכדומה. עכשיו, אנחנו מגיעים לחלק האחרון של המאמר, שבו הרב קוק בעצם מסכם שתי שאלות. שאלה ראשונה, מתי באמת תגיע האנושות לכלל השלמות הראויה כדי להינזר מאכילת בשר? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה שבו יעסוק הרב קוק, זאת השאלה, מהו מקום הקורבנות? הרי גם הקורבנות זה הריגת בעלי חיים. אז אם באמת הריגת בעלי חיים לא כל כך רצויה, אז מה פתאום שהיא חלק מעבודת השם שבמקדש? ומה יהיה עם עבודה זו לעתיד? לעתיד לבוא. מה לפני כן דיבר או לא דיבר? מה? מה לפני תקופת שנאסר אכילה, שהותרה אכילה. אז באמת אנחנו יודעים שהוא קורבנות, אנחנו נעסוק בזה עוד מעט כשנגיע לנושא של הקורבנות. אז אנחנו נמצאים, תלוי במהדורות, בפסקי כ"ז, או באמצע פסקי י"ג, זה תלוי במהדורות. במילים, ובזה יבוא אדם להכין את גבול המישרים. כלומר, אחרי כל ההלכות, כל הדיונים, כל הדינים שראינו, האדם בסוף יגיע למקום של יושר, שמכיוון ששערי צדק מתפתחים, האור הולך ושואף, הולך באור עד נכון היום, עד אשר בגבול הצדק האנושי תעלה גם כן תביעה קיימת ומתמדת. אז אחרי כל הדברים האלה, האדם מתעלה, האדם מתרומם, יש פה תביעות רוחניות, ואז התביעה האמיתית מגיעה. מהי התביעה? לטכס עצה במה ואיך להיטיב את גורלם של אלה בעלי חיים הנמוכים הנשפלים במעלת היצירה וחומריותם ומוסריותם. האדם מגיע למצב שבעצם הוא חושב, רגע, טוב, עשינו גרעינים תורניים בכל הארץ, עשינו גרעינים תורניים בכל העולם, אתרי האינטרנט מלאים בהפצת תורה ויהדות. אין אני. טוב, מה עם גרעין תורני אצל הג'ירפות? איך אנחנו בעצם מקדמים את הקומה הרוחנית של הג'ירפות וגם את הקומה החומרית של הג'ירפות, כן? ואז, כן, אז זה אנחנו צריכים להגיע למצב הזה, שאנחנו חושבים בעצם איך אנחנו מרימים את הקומה הרוחנית והחומרית. את החומרית אפשר. אנחנו נדבר על זה שנייה. ואז תתקיים הרדיעה האמורה בתורה. עכשיו, מה שכתוב בתורה, הורדו בדגת הים. אז אפשר להבין את זה במובן של שלטון, של ניצול. אבל פה הוא אומר, אנחנו נגיע למצב שהרדיעה שכתוב בתורה, לפי תכלית מובנה וערכה מכוון. כלומר, זה הגיע למצב האמיתי, עובדו בדת קיים בלשון שלטון, דהיינו, כמו שהשולט, השליט, הוא בעצם מכוון את האומה, כך בני אדם יכוונו את בעלי החיים. ובוודאי שבגמר החזון הטוב הזה, בצאת ההכרה כולה לפועל על ידי אלה הרשמים שבאו בחוקי התורה ומצוותיה, המצרפים את הבריות על ידי פעולתם התכופה בחיי דור דור, כן? על ידי כל המצוות והפעולה המודעת והתת מודעת שהם פועלים,
האדם המתמלא דעת אלוהים מציורי התמצית של המוסר העליון שיוצא ונובע מהאור הגנוז של אלי האיסורים והחוקים, לא יוכל כלל להניף חרבו על החי יושב לבטח איתו ונהנה מזיו החי. טוב, אז בעצם זה המצב האידיאלי. ועכשיו... נו, אז מתי זה יהיה כל ה... כן? מתי זה יהיה כל הסיפור הזה? וכשיצא לפועל המובן האלוהי. טוב, אז באמת אנחנו מגיעים ליישום של התוכנית. שהוא אמנם יקר ועמוק בעולם הזה. בעולם הזה הדבר הזה הוא עמוק. מה הכוונה עמוק ויקר? כבד. כלומר, הוא שוקע. הוא לא נמצא, מה שנקרא, באופק. הוא דבר שהוא עמוק עמוק מאמצענו. אבל כפוי וקל ושטחי לעולם הבא. כן, אבל לעולם הבא, כן, זה הוא רומז פה לפסוק. ביום ההוא לא יהיה אור יקרות וקיפאון. כשחז"ל דורשים, לא יהיו דברים שהם יהיו בעצם עמוקים, אלא הכל יהיה כפול. מה הכוונה כפול? הכל יהיה צף, גלול. אז בשביל ההקשר של שירות הנפשות אל הדרכות הקדושות שאינן בנות על יסודן של אלה השאיפות העליונות, להרגיש אז יפה איך לרומם את החיים כולם ותנאים עד מרום ערב כזה, שמוסרים כאלה יהיו ראויים להם, כן? אז כשנגיע למצב שכל הדברים האלה, זה יהיה השיח בשולחן, בחדר אוכל, כן? איך אנחנו בעצם מקדמים את בעלי החיים, ואיך אנחנו, ואז ודאי שסנידה גמורה מאכילה וכו', אז תתקיים התעודה הנסמכת לזה בכתוב, כי עם קדוש אתה לשם אלוקיך. באמת יהיה מצב של עם קדוש. וכל העמים בשומעם את החוקים האלה ופעולתם. ואז כל העמים פתאום יפתחו את ספרי ההיסטוריה. יגידו, רגע, איך הגענו למצב הזה, לא שוטה זאת? ואז יראו שבעצם מי הביא לכל התהליך הזה? התורה הקדושה. ודאי יאמרו, אז ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו, רק החכם ונבון הגוי הגדל הזה. כלומר, יגיע הזמן שפתאום כל מה שהיום הוא יקר ו... עמוק, והאומות מונים אותנו על איסור שעטנז, וצוחקות עלינו על איסור חזיר וכדומה, ועל בשר וחלב, כמו שכתוב כל זה במדרש, פתאום יגידו, איזה יופי, איזה עם חכם ונבון, איזה חוקים צודקים וצדיקים ומשפטים. היום, שכל כך רחוקה אנושית משאיבות נשגבות כאלה, שכל כך רחוקה ידיך עד שהוציאו את פעולותיהן, ואני נותן לפניכם חוקים משפטים כאלה היום בשביל להקשר של העתיד הרחוק. כלומר, היום כשהתורה ניתנה לפני 3,000 שנה, כן, תארו לעצמכם, לפני 3,000 שנה, איזה אכזריות שרדה בעולם, שררה בעולם. אנשים היו הורגים אחד את השני בשביל הכיף. בימי הביניים היו עושים טורניר, טורניר של מה? לא טורניר של, איך אומרים לזה, של כדורגל. טורניר פשוט, אתה לוקח חרב, הוא לוקח חרב, בוא נראה מי הורג את השני, אחד השני. בצורה, בשביל פשוט התענוג. ואנשים היו צופים ורואים איך אחד הורג את השני. בתקופת חז"ל, אנחנו מדברים על הקרקס. אנשים נהנים לראות אריה אוכל בן אדם חי. ופשוט זה הנאה. והתורה מדברת שמה פתאום על איסור שעטנז ועל בשר וחלב. כן? התורה בעצם מדברת... מה? כאילו, בעולם דמיוני לחלוטין. אבל מה קורה? החוקים האלה בעצם סללו את דרכם אט-אט-אט-אט, עשו את הנפשות שלהם. חוקים ומשפטים צדיקים כאלה אינם רואים כי אם לגוי גדול. כלומר, עכשיו מתברר למפרע שעם ישראל באותה תקופה היה עם מרומם לאין ארוך מעל האנושות. אם הוא יכל לקבל על עצמו כאלה חוקים ומשפטים. עם חכם ונבון הראוי להתמכר כולו לאידיאלים רמים ונישאים שכפי רוממות ערכם כך היא מרחב דרכם. כלומר, עם ישראל עושה את עצמו לאידיאלים כאלה רחוקים שמראים לך שהעם הזה בעצם, אתה מדבר איתו על אידיאלים, מה הוא אומר? הנה, אני כאן. מה, נעשה ונשמע. עם גדול ומלוא עוז והכרת עצמיות נפלאה
רק הוא מוכשר שלא להניח ידו מידיעלים נפלאים כמו אלה הגנוזים בחוקים משפטים צדיקים כאלה עד אשר שכלליהם יוציאם לפעולה. זה דבר שלפעולה, זה דבר שצריך לדבר אלינו בעצם. זה שאנחנו היום ככה די מיודדים עם רעיונות כאלה, זה קל יחסית. אנחנו כבר באנושיות ש... איך אומרים לזה? נזדקחה הרבה מאוד. אבל שאבות אבות אבות אבותינו קיבלו את החוקים האלה בחיבה ובשמחה, כאשר העולם הסובב הוא עולם שרואה באכזריות ערך ורואה ברודנות שאיפה, כן? אז, והעם שלנו לפני 3,000 שנה מדבר על עדינות רוח, כן? וזה דבר שצריך למלא אותנו התפעלות על אבות אבותינו ולהראות לנו באמת עד כמה, כן? העם הזה הוא הגרעיני, כן? באמת עד כמה הגרעין של הטוב שבאנושות נמצא בעם, בעם ישראל. אבל, מהי תבנית החיים אם ראויים יהיו לתכונות מוסריות כאלה? אם ידעים מלאי עוד עלינו לא יהיו בתור קפיצת חוץ לשיטה ולא ייכנסו בגבול עתי צדיק הרבה ובאת יתחכם יותר. עכשיו באמת, תגיד לי, מה התנאים כדי שנאמר שעכשיו זה לא מוקדם? כלומר, היום ודאי שזה מוקדם. אבל מה התנאים שנוכל לומר בהם? זהו, עכשיו אפשר. מובן הוא שערכי מוסרים כאלה אינם ראויים לאדם, כי אם בהשתלמותו כבר בכל זדר עד ברום השלמות שאביון יחדל מקרב הארץ. דבר ראשון צריך מצב שהאנושות דואגת לחלשים שבה, לא מצב שהעשיר דואג לעני. אפס כי לא יהיה בחייו, וכשרעב לא יימצא, לא ירעבו ולא יצמאו ולא יקם שרב השמש, חסר דעה לא יהיה במציאות. אנשים אנאלפביתים, לא לומדים, לא הולכים לבית ספר, גם לא יהיה, מפני שכולם יהיו לימודי השם. זה צריך להגיע למצב שבעצם האנושות קודם כל דואגת לאנושות. אז דואגים לחלשים, דואגים לילדים, דואגים לחסרי הדעה. מילים רוח חוכמה השפוך על כל בשר. לימודי חוכמה, מלאכת מחשבת וכל כישרון יקלו מאוד כשהתפתחו הכישרונות האנושיים לכל רוחבה. כלומר, עיקרנו, הכוונה היו נגישים לכל אחד ואחד. החיים הטבעיים היפים ונעימים ישובו להדרת טהרתם הטבעית בשעה שתדעים כל בעלי אומנות שיעמדו על הקרקע. כלומר, אנחנו גם לא צריכים עכשיו לפתח דברים משונים. בעלי אומנות עומדים על הקרקע, הכוונה לא צריכים ללכת לים, למרחקים כדי להביא פרנסה, אלא הפרנסה מצויה כי העולם מתנהל בצורה טובה. טובה. דבר ישראל או כל האומות? הוא מדבר באופן כללי על אנושות. שכל העולם יגיע לאנושות. כן, אנושות. מגיע למצב שזה לא שביבשת אפריקה אנשים מתים מרעב וממחלות, וביבשות אחרות זורקים את האוכל רק כדי להוריד קצת את מחיר העגבניות. אם אתה תציף את השוק בכל העגבניות הנמצאות, אז החקלאי לא יוכל להתפרנס. אז משמידים את העגבניות כדי שהחקלאי יוכל להתפרנס. זה לא אומר בהדרגתיות מבחינה של אור הגויים? כמובן, לאט לאט, כמובן. אבל הוא אומר, זה המצב של האנושות שאנחנו מדברים עליו. כן, זה המצב. כי לא יכול להיות... כלפי שאנחנו נתחיל את זה, או שזה יתחיל בבת אחת, כל העולם יתחיל. קודם כל אנחנו נגיד, צריך להגיד למצב ההוא. כשהעולם יגיע למצב ההוא, שאדם דואג לחברו, אז נוכל לדבר על מעבר לכך. אבל כל עוד שיש לך איזה אדם שבאפריקה הוא רעב, מה אתה מתחיל לדאוג לגלב? קודם כל יש אדם. ואיך? אז זה דבר ראשון. תנאים כלכליים, דאגה לחלש. תנאי שני. ואיך לא יתפתחו יפה הכישרונות האנושיים ושאר רוחו של האדם, איך לא יתרומם, אם תחת מלחמת עמים וקנאת לאומים, עוסקות להכביד את עול החיים על האנושות בכללה, יהיה שלום עולמי שורר, וכי תטעו חברותם ועיתים וחניתותיהם למזמרות. תנאי שני, שלום בעולם. במקום שהעמים ינסו להשתלט אחד לשני, אז הופכים את החרבות לעיתים, כלומר, את כלי המלחמה. היום, גם היום מושקעים הון תועפות בכל המדינות בתעשיית הנשק.
כן? תעשיית הנשק. עכשיו, תעשיית הנשק מפרנסת בני אדם, אבל איך היא מפרנסת בני אדם? על ידי זה, אומרים לי, אתה רוצה יש בעיות במדינה, מה עושים? מלחמה, כן? פשוט מאוד. זה יהרוג חלק ויעשית החלק השני. עכשיו, זה, אנחנו מכירים את זה היטב היטב, כל פעם שיש בעיות בחמאס, יש צפינים מלחמה. עכשיו יש דיבורים על זה, בדיוק בגלל זה. יש, ולכן תמיד אתה בן הפטיש הסדן, כי אם אתה נותן להם, אז הם גם עושים מלחמה. אז אתה אומר, זה לא צודק, אז מוריד להם. אם אתה מוריד להם, אז עכשיו באמת יש להם סיבה לעשות מלחמה. כי מה יעשו עם אנשים צמאים ורעבים? אז יש פה בעיה, כן? יש פה בעיה. אז הפתרון שהאנושות מצאה, כן? הפתרון הגאוני הוא פשוט, להשיג את האנשים ולהרוג אחד את השני. כשיגיע מצב, מה המצב המתוקן? במקום לייצר נשקים, מה מייצרים? עדים, כלומר כלי עבודה לפתח את האדמה ולפרנס את, את האנושות. תארו לעצמכם שמדינת ישראל הייתה מנצלת את תקציב הביטחון לחינוך. כולם בהם מסכנים. מה? זאת אומרת, תקציב אדיר הולך לא רק מדינת ישראל, תיקח מדינה כמו סין. אנשים רואים ללכת, אבל חלק אדיר הולך לתקציב בביטחון, ארה״ב. המון מדינות, כן, תקציבי עתק לביטחון, בעוד שאנשים במדינה רעבים. טוב, אז זה דבר שוודאי צריך לתקן אותו. ואין תחרות ומריבה. יהיה כל עמה וכל כישרון מעשה פונה. רק להתנשא לעל. כלומר, כל המשאבים זה יהיה כדי להתקדם מבחינה רוחנית, נפשית. להתאבות בחשק נמרץ, להוסיף פעלים בחסד, בצדק, בדעת אלוהים. כל הכסף זה מה? איך אנחנו עושים את האנשים יותר טובים. גלגל החיים ינוע לא בכוחה של קנאת איש ורעהו, כמו שהיום הוא מונע, כי אם בכוח עוז אהבת שם השם הוא דרכה. מה שיניע זה בעצם הרצון להתקדם. אחרי השם ילכו כאריה ישאל. הרב קוק פה בוחר את הפסוקים בקפדנית, בקפדנות, כלומר במקום אריה, כן? אלא אתה הולך עם אחרי השם כאריה. כלומר, במקום הרוח המלחמתית הזה, עכשיו כל הרוח הזאת היא לאן היא מופנית? לאהבת השם. ואז בצמאון פנימי. כלומר זה יבוא מבפנים. כתור לו האדם חלקה לעשות בצדקה. אחרי שהוא בעצם, אתה מחפש, יש לי כסף, מה אני עושה מהכסף הזה? טוב, עניים, חינוך, יש יום ארוך, עד רק ככה, רק תבוא תלמד, יש. טוב, אז מה עושים? חבל על הכסף, מה עושים? תנו לחיות לחיות. לשפוך עליה מרוח חסדו המלא ולא יימצא. ואז האדם עכשיו במצוקה, כן? מה אני עושה כדי להוסיף? טוב, בהיות כבר בני אדם כולם מאושרים, חיים חיי עונג, נחת והצלחה, חומרית ומוסרית ושכלית, אז יפנה לו האדם ממוצא חוכמתו, ליודעותיו וניסיונותיו ולחיו הנמוכים. עכשיו תפנה לאחים. האילמים, האומללים, בעלי החיים הללו בכללם, וימצא עצה ותושייה לרוב, לשכללם, למדם ולהזכירם לפייק. עכשיו יפתחו, כן, בוולפסון, בכל מיני מקומות, כן, מכונים מחקר על מוח הפרה, איך אנחנו יכולים, כן, ללמד את הפרה. איך אנחנו, מה נעשה כדי, איזה מסילות נמצא לדרך המוח של הפרה, כי אנחנו רוצים לשמור אותה שרה פרקי שירה בקול. מעלה אחר מעלה. זה נראה לכם הזוי, אבל למה לא? זאת אומרת, ברור, הרי היום, כן, גם היום, יש מחקרים על דרכי תקשורת של החיות וכו'. זה לא שאין. יש. אז באמת, אתה שואל את עצמך, מה העניין להשקיע כל כך הרבה כסף בדרכי תקשורת של הדולפינים? קודם כל, בוא נטפל בבעיות שיש באפריקה. בסדר? אבל באמת שיהיה כסף מיותר. אז באמת, זה יהיה יהוד נעלה? למה לא? למה כן? מה? למה לא?
זה יצוריו של הקדוש ברוך הוא, גם אותם אפשר לקיים. אז עוד נראה מה... זה נראה כזה. בוא נראה מה השאיפה, חכה. אין ספק בדבר שיגדיל האדם מעשהו בזה. כלומר, זה יהיה דבר נשגב. כאשר יבוא המועד הנכון לו, לפנות למקצוע זה. ונעלה מהכל ספק שיגדיל האדם בידי לתורת השכלת בעלי חיים והתפתחותה בחומרית, וביותר המוסרית והרוחנית בעלה נישא כל כך. כלומר, יגיע מצב שאתה תראה באמת השכלה אצל בעלי חיים. מאיפה זה? עד שאי אפשר לנו כלל לצייר אותה במצב ההווה. היום זה נראה לנו מה שנקרא מדע בדיוני. מי אמר שזה אידיאל? המלא שפלות ואחירות דעת, עד שיקבלו כולם צורה חדשה ונישאה עולם חדש. עכשיו תקשיב, יבאו צדיק יבאו עלמא. כלומר, אומר הרב קוק, זה הכוונה. כלומר, יגיע מצב שהצדיקים יבראו עולם. מה הכוונה? שהעולם שאתה תראה כשיהיה צדק בעולם, יהיה עולם חדש, בריאה חדשה, דבר שלא הכרת. עכשיו בוא נראה מה המקורות של הרב קוק בדבר הזה. מאיפה הוא אומר לנו? זה נשמע לנו, כן? מאיפה הוא שולף את הדברים האלה? ובערך רוממות ערכה במהלך התפתחות המסובב והתעלות הרוח בכלל, שפועל גם על החושים והרגשות לחלדם ולברכה. אתה תראה שכשהבני החיות, כן? הם ילכו לבית ספר וילמדו ויסקידו אותם ויעריכו אותם, הנה הצביון הנכון בזה. אתה תראה משהו מעניין. מה שכתוב בנביא, מה כתוב בנביא? והענבים והירים, עובדי אדמה, בליל חמיץ יאכלו, אשר זורע ברחת ובמזרע. מה הכוונה של הפסוק בישעיה? הכוונה היא כזאת, שיגיע הזמן, שענבים והירים, הכוונה השברים והחמורים, הם שהם עובדי אדמה, בליל חמיץ יאכלו. הם יאכלו חיטה מבוררה אשר זורע ברחת ובמזרע. כלומר, הם לא ירצו לאכול את החיטה במוץ. תגידו, מה זאת אומרת? אנחנו רוצים לחם לבן. עכשיו, זה כתוב בנביא. אני אומר, מה פירוש הפסוק הזה? טוב, אפשר להגיד שהכוונה היא, תראה, יהיה כל כך הרבה כסף שגם הבנים. אבל הוא מבין את זה בצורה אחרת. אומר, כלומר, העולם יגיע לכזה שכלול שגם הפרה תגיד, תביא לה זה דגים, כן? לא אוכל, כן? תביא אוכל, כן? תביא אוכל. עכשיו, מה זה מראה לך? כי בהתרוממות נפשם התפתח גם חוש הטעם שלהם באופן מפונק מאוד לפי ערכם, בערך שאין רוחם. כלומר, האדם כשהוא רואה דברים מגעילים זה אוכל, אבל הנפש שלך, בגלל העדינות שבנפש שלך, לא מרשה לך להסתכל על הדברים האלה. אז גם הפרה, היא תתקדם מבחינה רוחנית, והיא תגיד, רק קמח לבן. רק קמח לבן. יש שורות שרק זה? מה? פרה ודוף, תראה לה. שנייה, עדיין לא קראתי. לא, זה אצלנו זה לפני. זה גזרות שונות. אצלי זה עוד שנייה. ובכל דממה דקה אומרת חוכמת ישראל, הקבלה, עכשיו המקור הקבלי לעניין. מדרגת החי דלעתיד לבוא, תהיה כבחינת המדבר דעכשיו על ידי עליית העולמות. זה כתוב בארי. כן? הארי כותב שהמצב של החיות לפני חטא אדם הראשון היה יותר נעלה מאשר המצב של האדם אחרי החטא. כלומר, מה קרה בעצם? האדם כשהוא נפל, הפיל את כל העולמות איתו, הפיל את כל הרוח. כשהאדם יתרומם, ירומם את כל הרוח איתו. ואז הגיע מה שכתוב במקרא גם כן, וזהו עוד התמונה שהציירו לנו הנביאים במצב התרבותי, של בעלי חיים הדורסים, ופרה ודוב תראינה, ירדן ירבצו ילדיהן, פריה כבקה יאכל תבן, שעשוע וכו'. הרמב״ם מבין במורה שזה ציור. הכוונה היא שהפרה והדוב תראינה, הכוונה עם ישראל והאומות, כן? עכשיו. לא, אבל הרב קוק ולא הרב קוק, אם תסתכלו בדרך השם של הרמח"ל, הוא גם מבין את זה כפשוטו. שהכוונה היא באמת כשהאדם מתעלה, אז הוא מרומם איתו את כל החומה של כל הבריאה. ואז כשמעלים את כל הבריאה כולה, אז האכזריות שקיימת בעצם אצל בעלי החיים, ממי נובעת במהות?
מאכזריות שאצל האדם. כשהאדם מתעלה ומתעדן, ואצלו אין אני, אין אביון, אין בער, כולם משכילים והכל, אז האדם מתרומם, הוא לא רק מרומם את עצמו, הוא מרומם את כל הקומה. בעצם כשהאדם חוזר למצב של אדם הראשון לפני החטא, אז החיה חוזרת למצב של... של אדם לפני החטא. ובעצם מסתבר שהאריה בגן עדן לא טרף את הכבש. הוא היה צמחוני. היה אריה במובן של יהודה. כלומר, גיבור כאריה, הגבורה שלו. אמר התכונה החיובית של האריה, בלי התכונה הרעה של... של הטורף, כן? של הטורף. וכן הלאה. כלומר, כל החיות יש להם תעז כנמר. מה אומרים לנו חזר בכל הדברים האלה? כלומר, לכל החיות יש תכונות חיוביות, כן? רק מה? בגלל שאדם נופל, אז כל התכונות האלה גם מקבלות איזשהו צד שלילי. האדם מתרומם, אז באמת, בעולם, בגן עדן, הנמר היה עז, אבל רק במובן החיובי, לא במובן השלילי. בסדר? אז לשאלתך, המקור בזה, בנביא ובקבלה. כן? שבאמת, יש לנו לאן לשאוף. כלומר, אדם יגיד, טוב, ונגיע למצב שבאמת, בכל העולם כולו יש חינוך, אז מה נעשה? אז, אל תדאג, יש עוד עבודה, נחנך את הדולפינים. בנביא זה נשמע שיותר, שוב, יותר במציאות זה יקרה לבד. זאת אומרת, האדם מתעלה, זה לא שאני למד את הדוב, תקשיב, זה מתחיל לטרוף אותו. הנה כן, תראה, ברמח"ל באמת, הרמח"ל בדרך השם מתאר את זה בעצם כמו פירמידה כזאת, שכשאתה עולה, הכל מתחומם. הרב קוק לא בהכרח סותר את החולק על הדבר הזה. רק הוא אומר בעצם שכל הפירמידה מתרוממת, אז שוב, אז בעצם האדם, איפה ימצא מקום לצדקה? אז גם שם, ואז יהיה לזה משמעות, כן? אבל היום לא. כן, בעצם הרב קוק שם את הרף מאוד גבוה, בעצם אומר לנו, הנושא הזה של הצמחונות, זה לא לעכשיו. אז, אבל הוא מצייר לנו תנאים בסיסיים שאנחנו יכולים להבין אותם, שבעצם, קודם כל, בני אדם. בזה סיימנו את המאמר. סיימנו את המאמר, ועכשיו, הרב קוק פה, זה לא מופיע בכל הגרסאות, אבל מה שיש לפנינו זה כן, הוא עוסק בנושא של הקורבנות. מה המקום היום של כל התנועות למען בעלי חיים ורפואה? אז כל הדברים האלה, הם, נכון להיום, הם מה שנקרא מקדימים את המאוחר, ובגלל שמקדימים את המאוחר, יש בזה סכנות. יש בזה סכנות, כן? למשל היום, יש מי שיצטרף לנתח בעלי חיים כדי ללמוד על בני אדם, בסופו של דבר הוא מתאכזר על בני אדם, כן? ויש כאלה שמתנגדים לניסויים בבעלי חיים. ודאי שיש להתנגד לניסויים בבעלי חיים במובן הזה שהם מתעללים ומתאכזרים על חינם, כן? אבל אוי לנו אם לא נעשה בניסויים על, בנושא כל מיני מחלות על העכבר, כן? ובינתיים הרפואה לא תתקדם, כן? אז התנועות האלה, יש בהן איזשהו גרגיר של אמת, כן? יש ודאי איזושהי שאיפת צדק אמיתית, אבל היא לא לוקחת בחשבון את המכלול של האנושיות. ולכן, הן נכון להיום מוקדמות. מה רפואה אבל? אם יש בעלי חיים שאתה רואה את של... סובלים, ואתה לא עושה את זה כלום. יש לנו... יש נגיד גם בעלי חיים שנכחדים, ואם לא נעשה כלום, אז לקחת אותם מן העולם. אז זה דבר אחר. ודאי שהתורה, אנחנו רואים ערך בשכלול העולם ובשמירתו. כן, מעובדה ולשומרה. האדם הראשון הצטווה לשמור את העולם, לשכלל אותו ולשמור עליו. כן? אז ודאי שיש בערך רוחני גם כן למנוע הכחדה של מינים. באיזה מחיר? זאת השאלה. זאת השאלה, כן? לפעמים אתה יכול לשמוע שמשקיעים 2 מיליון כדי להחזיר איזה עית לטבע, ואתה שואל את עצמך, אולי נשקיע את כל הכסף הזה כדי להכניס ילד לבית התמחוי, כן? עם כל זאת, כן? בין עית לבין ילד, יש
לא, זה נראה מצחיק, אבל זה אמיתי. זה עושים את זה. בגוש קטיף העבירו את הפרות, כאילו כל אחד משאית נפרדת, ואת האנשים דחפו לו אוטובוסים. כן, אז לפעמים, זאת אומרת, זה... לפעמים אנחנו מגיעים לדברים שהם לא נכונים, כן? האם יש שרף לשמור על המינים? כן, אז הנה הכי נגיד, למשל, מגבלות של, נגיד של צייד, ודאי מגבלות שהן רויות. אם יעשו מגבלות של צייד של דגים כשאין מספיק לאכול במדינה, אז זה לא נכון. דוגמה, כן? אם יש מספיק, הנה הכי נגיד, זה נכון. ללמוד רפואה, במדינה... מה? קולות של... קולות... המקצוע של הווטרינר הוא מקצוע חשוב וטוב. ודאי שזה דבר... בן אדם שיש לו פרות, הוא צריך לשמור עליהן ולרפא אותן. כן. בשביל שחיטה זה חייב. מה? גם בשביל שחיטה. נכון, זה וטרינר. יש הרבה דברים שצורך אדם. עכשיו, גם עכשיו לבן אדם יש חיית מחמד, זה עושה לו טוב לנשמה. הוא קשור לחיה הזאת, הוא לא רוצה להתאכזר עליה, הוא רוצה לרפא אותה. זה דבר שהוא ראוי כשלעצמו. אין לנו, אנחנו לא אומרים שבן אדם אסור לו לגדל כלב. כן? אסור לגדל כלב. כן, אבל... דג. כן, דג. כן, אז חתול וחדול, בסדר? אז אין איסור בדבר. הבן אדם רוצה, זה עושה לו טוב לנשמה, הוא מגדל אוגרים, כל מיני דברים, ילדים, כן? אז בסדר, אז זה... אז תראה, זה ודאי לא מסגרת השאיפות הרוחניות שלנו, כן? שהילדים שלנו יגדלו אוגרים. אבל אם יש ילד שמגדל אוגר, אז האוגר הזה סובל, אז הנה חינם, צריך גם לחנך את הילד, לרחם על כל החי. ולהקל על סביבו. טוב, עכשיו, אורך אתה ארדוני, שדברים מלך עולם שלכם. עכשיו אנחנו עוברים לעסוק בנושא הקורבן. לכאורה אחרי מאמר כזה, אתה שואל את עצמך, רגע, מהי הקורבנות? מי לא יבין שאי אפשר לעלות על הדעת שיקח האדם את בניו ברוח, אשר יתהפכם וירבה אותם להיטיב ולהשכיל, כן? בוא ניקח בן אדם גידל ילד ויסבכם וישפוך דמם. זה ודאי לא עולה על הדעת. ואז בעצם מה השאלה? אם אתה מדבר על עולם כזה שאנחנו מתהפכים את בעלי החיים ואנחנו רוצים לדאוג לטובתם ולשלומם, אז מה פתאום שאנחנו ניקח אותם ונקריב אותם? אמנם הזמנים רחבים, שונים וארוכים ועת לכל חפץ. זאת אומרת, הרב קוק, האמת, כל דבר ביתו ובזמנו. כל זמן שהמעמד המוסרי של האדם מכל צדדיו, בין מצד חלישות החומר שהיא תולדה ישרה יוצאת מחלישות מוסרית. כלומר, האדם היום צריך בשר, כי מבחינה חומרית הוא צריך בשר. בלי זה יחסר לו כל מיני ויטמינים. וזה פועל יוצא מהמצב הרוחני של האדם. שצריכה גם כן אליה, תשב אנוש הדקה ודומה שובו בני אדם. הפגעים האנושיים ככללה, תודות נאמנות הנה בעוונותינו ובעוונות אבותינו. כן, באופן כללי, המצב החומרי של האנושות הוא תולדות של העוונות שלנו. במילים אחרות, אנחנו היום משלמים גם על המלחמות שהיו בזמנים הקודמים. המלחמות האלה, בסופו של דבר משלמים עליהן, כן? משלמים עליהן, זה עולה כסף. עולה כסף, אין כסף לדברים האחרים. נצרכים מהם לבל ירום לב האדם בגאוותו. עכשיו, כשאתה מתבונן בכל זה, אתה מבין, לבלה הוא להשחית כל כושל בדת, שאין להשחית כל דברים, כל דבר שהוא אמיתי ודתי, לנאץ כל קודש, כל צדק ויושר, בין מצד עצם מדרגת המוסר הנמוכה, שלא הגיעה זמנה כלל להיות אפילו רשאה להתאפל עם הצד המוסרי של משפטי בעלי חיים. כלומר, על היום המדרגה שלנו נמוכה, אנחנו לא במצב שאנחנו יכולים לדון עכשיו על בעלי החיים. על כן, כל אותו הזמן הגדול והארוך שאדם עודנו נזקק ונדרש לאכילת בשר. נכון היום שאנחנו זקוקים לאכילה, לזביחת בעלי חיים לצרכיו, כל הזמן שעוד יש חפץ בהחזקת החיץ המבדיל בין האדם ובין יתר החיים, כן? היום שיש צורך בחיץ, מה שדיברנו, ספר העיקרים בין האדם בבעל חי. מצד צורך שמירת מלטה מוסרית שלא תתחבל ותתשתש. כל הזמן הזה, כמה מגונה יהיה, וכמה שפלות ערב, הריסת מצב של התרוממות הנפש תביא לאדם
דליגה פחזנית כזאת, כן, יש שם פחז כמה עם התותח, כלומר, דליגה לא מחושבת, אלא דליגה מהירה. עם כל זמן שלצרכיו החומרים יסבר בכל אבת נפשו בעלי חיים לאכול את בשרם. כלומר, מצד אחד אתה אומר לאכול, צריכים לאכול, אין ברירה. ולהורות ההכרה הפנימית בחסד השם טובו ברומות כבודו. אשר כפי הנטייה הטבעית החזקה מתבלטת היא בהכרת קורבנות. מצד שני, הרב קוק פה נוקט הבנה מיוחדת בקורבנות. הוא אומר ככה, קורבנות זה הכרת הטוב שיש לאדם כלפי בוראו. וזה הדרך הכי חזקה לבטא הכרת הטוב שיש לאדם כלפי בוראו. עולות מכין מזבחי רצון. פה, במקום הצורך לפתח את מקור האורה, של התנסות האנושות בכלל, צמצה החמלה מקום. כל זה זה מגונה. כלומר, זה משפט ענק של הרב קוק, בעצם אומר, כמה יהיה מגונה אם לאכול אתה אומר, אני אוכל. ואיפה אתה אומר, טוב, לרחם, איפה? בקורבנות. כאן יעשה האדם רחמני. פה פתאום יגיד לבן אדם, מה? חיות. ולא יוכל להתאכזר על בעלי חיים להעלותם לקורבן. פה יאמר שולחן השם מגורל. תגיד, מה זה מגעיל? מה פתאום שוחטים חיות? נטייה כזאת איננה מורה רושם של התעלות רגש האדם לטובה. זה לא מראה בעצם שהאדם הוא טוב. כי אם על נפילתו המדעית והמוסרית בכלל. זה דווקא מורה הזה שהוא לא מבין. מה שפל ונבזה ונבזה יהיה האדם עם טענה כזאת. בעת אשר יגיע המצב המוסרי של אדם עד מה לעזור, עד כדי להכיר בהכרת אמת פנימית את הצד העוול שיש בנטילת חיי בעלי חיים. כלומר, כל עוד שלא מגיע להבנה האמיתית המוסרית שיש עוול בנטילת בעלי חיים, אל תדבר איתי על קורבנות. למה? עכשיו הוא מסביר עכשיו. צריכה ההערה השכלית לעשות ראשית דרכה בהוראת פעולתה לצרכים החומריים שלנו. דבר ראשון, צריכים לתקן. איפה מתקנים? אל תטפל בצרכים החומריים שלך, בזה תתחיל לוותר. שתכליתם שפל ונבזה, זה באמת תכלית שפל ונבזה. ושורשם בכוח היסוד זוללות האדם השפלה. אמנם, הקורבנות שהם באים לתעודה נעלה, אם נתבונן, מה מטרת הקורבנות? יש איזה תפקיד חשוב. להוציא לפועל את רגש הכרת הטוב, זה כדי שאדם יוכל להוציא את הכרת הטוב שבו. למקור הטוב, לאדון עולם הטוב אמיתי, מתברר שמו, שכוח הכרת טובה היא כוח מוסרי אביר ונאור המסתתר בנפש. הכרת הטוב זה שורש כל המידות הטובות. הרב קוק במוסר אביך כותב שזה המידה הכי יסודית. ובעצם, מה מביא אותנו למידה? מה עוזר לחזק את המידה הכי יסודית הזאת? דווקא הכרת קורבנות. פה אתה רוצה לראות שאני מסביר. פה אתה רוצה לבטל. הוא מבקש בתפקידו לצאת בפעולות מורגשות, שהפעולות האלו הן האותיות והתיבות. כלומר, הקרבת הקורבנות זה במילים, זה המילים והתיבות של מה? שהיות הנפש הזכה מתקצון בהם. כלומר, הנפש רוצה לדבר. מה היא רוצה לדבר? הכרת הטוב. אין מילים לנפש. מה המילים שלה? הקורבנות. למען תוכל לשוב למנוחתה מעוצמת געגועיה. על ידי הקורבנות הנפש נרגעת מעוצמת הגעגועים. להורות אות תודתה העמוקה המתפרצת כפרץ מים רבים, כשטף נחלים גדולים ורחבי ידיים הזורמים בשעון דרכים, זה הכוונה. מקולות מים רבים אדירים משבריה, מדהים המרום, השם נותן לנו לראות לאורך ימים. לפי הרגש הבריא והחזק, לפי רגש אנושי הטבעי, שלא נחלש כלל מרפיון לב ונקיפת נפש. טוב, צריך לעצור פה, אם כל זאת, המשפט הוא ארוך. הוא אומר, נסביר את המילים של הרב קוק. מה הרב קוק אומר בעצם? אומר הרב קוק, תראה, מה זה הקורבן? הרב קוק פה, ככה אני מבין בדבריו, לא מתייחס פה לקורבן חטאת. כי קורבן חטאת הוא קורבן שבא על חטא, זה לא קורבן שהוא מלכתחילה. אבל הקורבנות, ובעצם הקורבנות שתמיד היו באנושות, זה קורבן עולה, כן? זה קורבן עולה. מה קורבן עולה מבטא? מה הוא קורבן בעצם? אני רוצה... כל כולי. כל כולי ושמיים.
בעצם זה התחושה שהאדם לפעמים מגיע אליה כשהוא מתפלל תפילה זכה, שכאילו הוא רוצה לקרוא את כל המסכים, קח אותי. בעצם הרצון להתקלל באלוקות, להתבטל, כן? להתבטל כולו לבורא יתברך. בעצם ההבנה הזאת היא שכן, אין עוד מלבדו, אפס זולתו, ובעצם רוצה בעצם להימחק כלפי גודלו של הקדוש ברוך הוא. אז לעשות את זה בנפשו של האדם, זה לא נכון. מה הדרך של האדם בעצם לבטא ולהרגיש, כן, את התחושה הזאת? אז יש דרך, אנחנו לא חיים את זה, לכן אנחנו לא מרגישים את זה. אבל הדרך הזאת היא גם קורבנות. כלומר, כשהאדם מביא קורבן בסיטואציה של בית המקדש, במקום של בית המקדש, בהכנה ראויה, התחושה הייתה, כן, קלי תוקטר. כלומר, כולי, כולי, כל נפשי, כל מאודי, כל רגשותיי, כל אבונותיי, כל רגש, הכל, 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 לשמיים. בא הרחוק ואומר, רגע, על זה אתה רוצה להתחיל לבטא? לא מצאת במקום אחר? אם אתה צריך לבטר, עוד שנייה, מה זה קשור לבעלי חיים? למה הם צריכים לשלם את זה? עוד שנייה, כן? אבל אם כבר צריך לבטר בנושא של בעלי חיים, אז בוא תוותר על זה שתאכל סטייק, כן? אבל זה שתודה לקדוש ברוך הוא ותרצה להתקרב אליו ותרצה להתקלל בו, זה הדבר האחרון שניגע בו. עכשיו הוא, זה משפט ארוך, הסברנו חלק, עכשיו ניכנס לדבר הזה. עכשיו, מפוקפקים, עכשיו מה קורה פה? בוא נעזור לחלק האחרון. לפי הרגש הבריא החזק, כלומר, כשהרגש הוא בריא וחזק, אז הקרבת הקורבנות זה מה שבעצם היא מבטא. שלא נחלש כלל ברפיון לב ונקיבת נפש. לא אחד חולה נפש בעצם, שמפוקפקים של פחד המצויים אצל חוטאים ופושעים היודעים מערת נפשם. לא, באמת החוטא האמיתי, הוא לא מרגיש את כל זה, כן, הוא נפשו מגועלה. אבל מי ש, כמו שאמרתי, לפעמים אדם מתפלל תפילה זכה, וכשהתפילה באמת היא זכה, אז הוא מרגיש, זהו, רוצה כן, יש איזה סיפור של רבי שלום משה שמספר, יש לו ספר על כמה פעמים, על תהילים קצת. ואז הוא מספר שפעם אחת הוא התפלל בכוונה גדולה. ואז הוא התפלל, ואז הוא התחיל להתפלל בחיים מתים. הוא התחיל להתפלל בחיים מתים, ואז הוא רואה, עומד לפניו, הסבא שלו. אחר כך סבא רבא, הרבה אביך, משה רבנו ואהרון. ואז הוא אומר שהוא הרגיש כאילו הוא צריך להיות שם. ואז הוא עשה משהו כדי לחזור ל... כדי לחזור לעניינים, כן? זאת אומרת, יש לפעמים מצב שאדם מתפלל, כן? ובעצם הוא מרגיש שכאילו, זהו, אין עוד מלבדו, והוא רוצה כבר להרגיש את זה כאילו על בשרו. שאין כלום, אין, לא שווה כלום. ספרים גם על הרב קוק, שהוא פעם אחת התפלל, וגם מרגיש דברים כאלה, זה, ואז הוא יצא החוצה, לקח מהדרך. נכון, בדיוק, זאת אומרת, ודברים שצדיקי עליון יכולים להרגיש בתפילה, לפעמים אנחנו זוכים לאיזשהו הערה כזאת בתפילות מיוחדות. אבל בעצם זה היה מנת חלקה של אבות אבותינו, כשהם באים לבית המקדש, לא לחינם, הבית המקדש היה מוקד כל כך עצום של משיכה. כי האדם היה מגיע לבית המקדש ובעצם מרגיש את כל הטוב הגנוז בתוכו, את כל הטהרה שיש לו בפנים. פחדו מציאות חטאים, אבל הרגשה בריאה להכרת טובה על השם אלוקי העולם יוצאת אל הפועל על פי טבעה בספיחת ספרי קודש. בצורה טבעית, זה מה שאמור להיות, בהקרבת קורבנות, בשביל תעודה רמת ערך כזאת, ראוי יותר לוותר עליה חיי החיים. האמת היא שבמצב הנוכחי, כדאי הוא החיים, נמות לזה. כי מה החי מת כשהוא מת במצב כזה? ולמצוא בה תעודת חייו. החי שמת קורבן, אשריו אחרי חלקו, כאותה תעודה שמחה של קדושי עליון שמצאו תעודת חייהם במותם מהקדושת השם יתברך. הפער שאומרים לו, אתה הולך להיות קורבן, הוא אומר שהחיינו.
כל ימיי התפללתי לרגע הזה שהוא אוכל לומר, כן? בכל נפשך, אפילו לא תלת נפשך. כלומר, הבר שעלה קורבן, אנחנו מכירים את זה מהמדרשים, כן? על אליהו הנביא בהר-כרמל, שהבר של הבעל לא רוצה. ומה, מה אני שם? ואליהו הנביא אומר לו, אל תדאג, גם אתה תמות על קידוש השם. כי בזכותך יבינו, יגידו. כלומר, אנחנו פה לא מביא את זה, אבל תראים שהמדרש הזה זה בדיוק זה. כלומר, הבעל, בסופו של דבר, למות על קידוש השם, זאת אומרת, להיות חלק מתעלות הבריאה על קדושת שמו, זה לא דבר שהפר בוכה עליו. אם הוא רוצה הפר שילך הוא בעצמו לקפוץ לאש, אבל למה אם הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אתה תביא עליו, הוא מתנדב לקפוץ לאש. זאת אומרת, הפר פה הוא חלק מהתהליך, כלומר, בואו, הכל בנוי על אותו יסוד. העולם הוא פירמידה. והתעלותו של האדם זה התעלות כל העולמות כולן. ובמובן הזה של הפירמידה, הפר נותן את חלקו. וגם הוא במצב, במובן הזה מת על קידוש השם. כמו שרבי עקיבא מת על קידוש השם ומעלה את כל האנושות במיטה שלו, אז גם הפר מת ומעלה את כל הפריות. כן? כלומר, הוא מעלה את הקומה הזאת. אז עדיין יש באמת דרגה, גם אחר כך יש דרגה שהאדם הוא מעל הפר, ושהוא אדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא עושה את זה דרך הפר. נכון. עכשיו זה לא הסוף של הסוף, עוד מעט נראה. ויותר הרבה ראוי לוותר חיי בעל חי בשביל מטרה נישא הזאת, ממה שראוי לוותר עליהם בשביל אכילתו החומרית. בשביל תאוותו לבשר תאווה. על כן, אין לו בדין שיהיה שולחנו מלא ושולחן רבו ריקן. זה לא ייתכן. שאתה תאכל סטייקים ותתחיל להתייפף, בבית המקדש, מה פתאום הורגים חיות, זה סתם, זה חינם. ובהשתלם והתנסה האדם למעלה זו שיכיר לא מצד רפיון נפש והחמרת חכמים הבאים מחולשת ומורך לב, כי מצד הכרה מלאה של יסוד הצדר האלוקית את הדופי של מזבחת בעלי חיים. כלומר, כשהגיע האדם להבנה שבין בעלי חיים זה לא נכון להרוג אותם. כן? לא בגלל שהוא ככה נפשו נחמרה, אלא מצד התובנה שהדבר הזה הוא לא נכון. צריכה להיות ראשית דרך קיום, הערה סיכנית התאורה הזאת. אז התחילת הקיום של ההבנה הזאת היא בין הזרוע בשליטתם לצורך אכילתו החילונית. קודם כל, אחרי שדיברנו כל התהליך, נחנך את הבני אדם, חינוך ומלחמות וכו' וכו', דואגים לבעלי חיים. מה דואגים? לא אוכלים אותם, אבל עדיין יהיה מצב שתקחים בדיוק כמו מי. כמו שאדם הראשון הקריב, הרי לפי מסורת חז"ל, הראשון שהקריב קורבנות היה אדם. לפי המקרא, הבל. הבל הקריב בכורות צאנו. בכורות צאנו. כלומר, האדם שעדיין לא אכל בשר, אכן הקריב קורבנות. בסדר? בסדר, זה... מהלך התעודה השלמה תבוא עם הדעה החזקה והאמיתית שהתפתחות המוסרית האנושית בכללה תבוא בהנהגתה על ידי מסילתה ומרגעת בה ביד השם. על כן, כל זמן שלא התרוממה אנושות עדנה עד למידה זו שתהיה ראויה להגדיל את ערך יחסי בעלי חיים במשקל המוסר הטהור, עד אז לא ויתורו כי אם גם זבחי צדק. כלומר, היום זה לא ויתור, אלא זה זבחי צדק. כלומר, זה הדרך הנכונה. זביחת בעלי חיים במקום הראות, ובהיקבץ עמים יחדיו, וממלכות לעבוד את השם, וממלכות לעבוד את השם, יביאו מעומק נפשם, הודעה יותר עמוקה. כלומר, היום הבעל חי שעולה על המזבח, הוא בעצם מרומם את האדם, הוא מביא לדבקות בקדוש ברוך הוא, הוא מדביק לאחדות הבורא וכולי, היותר מרושמת לפי טבעו של אדם רגשו, וזה הדבר הכי חזק. זה יותר, אנחנו לא מבינים את זה כי לא חיים את זה, אבל קורבן יותר חזק מכל התפילות שאנחנו מכירים. זה הדבר שמשאיר רושם בנפש הכי חזק. כלומר, בואו נתאר לעצמנו תפילת יום הכיפורים, נעילה ברגע הכי חזק, כשאנחנו צועקים, השם הוא אלוקים, תיקח את זה, תבוא, בן אדם מביא עולה ביום חול, הוא מגיע לזה בקלות. זהו, לא... אז תבין, מה, אנשים, מה היו רוצים להביא? כל יום, יכולים להביא כל יום קורבן, אני כל יום קורבן. ועם הרגע שיהיה מאה, כשתארו לעצמכם שכל האנושות מרגישה במהלך של נהנה לו הכיפורים. על זה נוותר?
ודאי לא בשלב כזה. ומהרגע שהיא מעט סולד מזביחת בעלי חיים. טוב, תגיד, אבל עדיין לכאורה, מה, אנחנו הורגים בעלי חיים? לא מפני שכבר בזמן של ההכרה השלמה של המוסר המתייחס לבעלי חיים להיעשות. זה לא בגלל שבאמת הגענו למצב שאנחנו מתוקנים. כי אם מפני הצפייה הגנוזה בטבע הנפשו של האדם, אלא זה בגלל שבפנוכו, הנפש שלנו היא כבר מחוברת למה שיהיה בעתיד. אבל פי שהוא יצא לפועל, שזהו שורש לשאיפת רבות, שהן באות להיגלות יותר מערך הזמן והתקופה. כלומר, השאיפות הן תמיד מתקדמות לעומת מה שיש היום. אין בזה רע. כי אם עוד יחזק בנפש חושב של דעת, שחובת הכרת טובת השם, ודעת גודל ערך כבודו, היא צריכה להתגבר באופן העלה כזאת. עד רבה. אתה תבין שלחזק את עבודת השם, וכבוד השם, ואהבת השם, עד שתכריע את כל הכוחות האנושיות המתנגדות לה אליה. גם זה, אתה מרגיש קצת איזושהי... טוב, אז גם את זה תקריב על קורבן, גם את זה תקריב על המזבח. ואפילו המעולה שבכוחות. רגע שלם הנוטה לשאיפת הצדק, גם הוא ראוי להיות עולה כליל על יסוד הכרת אמיתת כבוד השם וטובו, מפני שכרת דעת השם וכבודו היא עמוד יסודי לשכלול המעלה האנושית היותר רמה, שכדאי להרבות במחירה. ודבר נעלה מאוד הוא שירשם באדם רגש חזק, שיותר ממה שיובלו תכונותיו הטבעיות לשאת בציורם, ראויה שתהיה עומדת אצלו ערך הכרת כבוד שם השם, המרומה מכל ברכה ותהילה. כלומר, בסופו של דבר, נכון, אתה יכול להרגיש אולי אפילו רגש שזה לא כזה צודק, אבל מעל הרגש שזה לא כזה צודק, צריך להיות רגש יותר חזק. רגש, איך אומרים לזה, ההכרת הטוב כלפי הקדוש ברוך הוא. טוב, אומנם, בהגיע תור האנושות לצעדים היותר רבים. אחרי כל זה, והאנושות תתעלה ותתעלה ותתעלה ותתעלה, וירפא כליל המחץ של הנפילה המוסרית. כלומר, כשבאמת לא יהיה שום חשש שאדם ייפול מבחינה מוסרית בגלל התקרבותו לבעלי חיים, שגרמה את התחושה של שימת איבה בין הגזעים, במקום שהייתה גורם להתכונן דרך סלולה של יחס אהבה ואהבה, כלומר, בגלל הנפילה המוסרית, אז במקום אהבה ואהבה יש לנו מלחמה. בין האדם לכל חי, אז מבחינת הטבע. מיתרון המוסר וטוב הנהגה, ויותר מכל, מעונג החוכמה, בשמחת הצדק והמשרים המתמידים, מאור דעת השם והתענג על טובו. אם מלא האדם אומץ וחי, כלומר האדם יגיע למצב שהוא מלא עוז, מלא תבונה, מלא חוכמה, עד לאין צורך לשימוש אכילת בשר מצד העמדת החוזק כוחות גופו. כלומר, וגם מבחינה גופנית, האדם יגיע למצב כזה, שהיות והנפש והרוח קשורים בזה בזה, והרוח תסלוד באכילת בשר עד שהגוף גם כן יפתח מנגנונים שלא צריך בשר. לא צריך בשר. אנחנו מכירים את זה, כן? יש מחלות פסיכוסומטיות, כן? שאנשים, הנפש משפיעה על הגוף. אז בדרך כלל זה לרעה, כן? לפעמים זה לטובה. אנשים שיש להם אמונה, כן? מתמודדים יותר טוב עם מחלות. כן? ובעצם להגיע מצב פסיכוסומטי, שאדם יבין, אכילת בשר לא יכול להיות. הגוף יפתח מנגנונים להיות בריא בלי אכילת בשר. עכשיו, ותכונת המוסר תתחומם כל כך, עד כדי הערת הצד החיובי שמשפט בעלי חיים בירושו אל האדם אליהם, על העת ההיא שהיא ראש פסגת הגת הקולטורה הטהורה, אמרו חז"ל דברם הגדול, שהוא גדול ומפליא. כל הקורבנות בטלים לעתידה. זאת אומרת, אחרי כל ההתקדמות, בסוף, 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 יהיה מצב של כל הקורבנות. זה אדם לפני החטא. וזה האדם עוד יותר מלפני החטא. כן, כן. עוד יותר מלפני החטא. זה לא העולם הזה. כן, זה לא, באמת זה, איך נקרא, לעתיד לבוא. והקדוש אומר על קץ החזון, ואבל השם מנחת יהודה ירושלים. ועל זה נאמר שלעתיד לבוא, מה יהיה הקורבן? מנחה. קורבן המנחה. הבליט מנחה מן הצמחים במקום הקורבנות, ומוזג גם כן בתורה, ונפש גבי מנחה, בניגוד לצמחים שכתוב בהם אדם. כתוב ונפש כלכים מנחה, אבל אדם כיחיד מכם, קורבן השם. להורות על סיבת החיסרון, כלומר האדם המסופר במעשה בראשית בירידתו ונפילתו, אז צריך להכרה משיבותה מוסרית, אז הוא צריך קורבן. ולא רק זה, וייחד לצד צפון, איזה צד מכירים קורבן עולה?
שאז הקורבן, קודש קודשים, שחיטתן בצפון, למה בצד צפון? הפרוץ הוא מיוחס כמפורסם באומה ומקבל, הוא מקובל לצד הרע וחיסכון השלמה. מצפון תיפתח הרע. הצפון זה הרע, ובעצם הקורבן איפה הוא בא? מהצפון. לחשובי הקורבנות, כלומר לקודשי הקודשים, להורות שחיסרון ההשלמה הכללית הוא מן המקום האמיתי לתכלית הקורבנות כדי להשלים למען מלות את החסר. כלומר, בסופו של דבר, הקורבנות באות בגלל הצפון, כלומר, בגלל ההתערטלות. והגביר לצונכם תסבחו שיהיה אפשר וראו לומר רוצה אני. על כל פנים, בעצם, העתיד לבוא, אנחנו נגיע למצב של נפש. כלומר, הקורבן הוא בגלל שהמצב, האדם הוא במצב של אדם. כלומר, בצד החומרי שבו, אדם מן האדמה, הוא עדיין צד חזק. כשתגיע האנושות למצב של נפש, כלומר, המקום של החומר לתפוס קומה מאוד נמוכה בחיים האנושיים, והמקום של הנפש יהיה המקום היותר חזק, אז, ורק אז, הקורבן יהיה מן המנחה. אז רואים גם איך אנחנו מתייחס לכל הנושא הזה של הקורבנות, בסופו של דבר, מה שטוענים על הרמב״ם, שקורבנות בטילים לעתיד לבוא, הרפוק מודד את זה. כן? רק לא מאותה סיבה, ובעיקר לא מאותם הזמנים. כן? כלומר, אם יש שטענו ברמב״ם שקורבנות כנגד עבודה זרה ולא יחזרו, זה לא ברור בכלל שזה קרה את הרמב״ם, אבל אם יש שטענו ככה ברמב״ם, כן, הרב קוק ודאי לא אומר ככה, הרב קוק אומר ש... להמשיך לבוא, יפנה בית המקדש, ונקריב קורבנות, ונאכל בשר. אחרי זמן מה, אולי נוכל להפסיק לאכול בשר, ועדיין להקריב קורבנות. אחרי זמן מה, נבוא לקורבנות מן הצומח. ברוך ה' לעולם, אמן.